חמן ציון אבא שאול, זכר צדיק לברכה. הנכד שלו שאל אותו אחרי יום הכיפורים, סבא, ראיתי שאתה בוכה הרבה ביום כיפור. על מה אתה בוכה? כמה עבירות כבר יש לך? הוא היה מסובב בחולאים, אבל תמיד הייתה שמחה על פניו, תמיד היה שמח במצוות. אז הוא שאל אותו, למה אתה התוודת הרבה ואני... אז הוא אמר לו, כי אני, יש דברים שאני עושה שלא כמו שהחכמים אמרו. אז אמר לו, מה? אז אמר לו שכתוב שאסור לאדם לבזבז מממונו יותר מחומש בשביל מצוות. ואני עובר על דברי חזק. אני קונה את רוג ומוזיל על זה הרבה כסף, אני משלם על זה. אז אני מתוודע על זה. טוב, זה גדולים צדיקים. הלוואי שנגיע למדרגות האלו. פרשת השבוע, האזינו השמיים ואדברה, ותשמע הארץ אמרי פי. בסוף הפרשה הקודמת כתוב, משה רבנו אמר, ועתה כתבו לכם את השירה הזאת, ולמדה את בני ישראל שימה בפיהם. למען תהיה לי, כתוב היה, כי תמצאנה אותו רעות רבות וצרות, וענתה השירה הזאת לפניו לעד, כי לא תשכח מפי זרעו. זה השירה. ועתה כתבו לכם את השירה הזאת, ולמדה את בני ישראל שימה בפיהם. למען תהיה לי השירה הזאת לעד בבני ישראל. שירה מעניינת. האזינו השמיים ואדברה. אבל תראו איזה פסוקים יש גם כן בשירה הזאת. שירה עם פסוקים שלא כל כך מתאימים לשירים. שיחת לו, לא בניו מומם, דור עיקש ופטלטול. על השם תגמלו זאת, עם נבל ולא חכם. אספיע עליהם הוראות, חיצה יחלה בם. איזה שיקניעו בזרים ותועבות יחייסו, כי אש קדחה באפי ותיקד עד שאול תחתי. איזה פסוקים, אמרתי יפיהם, משביטה מעינו זכרם. זה כל זה פסוקים של שירה, תשאירו את זה, תשאירו, זה איזה שיר יפה זה. אבל באמת, השירה, האם כל זה שאנחנו אומרים שיש כאן דברים שהם הרבה, כאילו מקבלים פה הרבה על הראש, אחרי הכל זה שירה, צריך לדעת שהעיקר זה כנשר יעיר כינו על גוזליו ירחף, יפרוס כנפיו יקחה ויסייעו על עברתו. כל מה שדענו ונראה שאנחנו לא מבינים דברים, אבל גם עונש שהקדוש ברוך הוא מעניש, חלילה, מעניש לפעמים את עם ישראל, זה לא בגדר של פורענות, של נקמה, זה בגדר שאבא שמייסר את הבנים שלו. וכמו שאבא מייסר את הבן, זה לא שהוא רוצה לראות ברעת הבן, הוא רוצה להדריך אותו בדרך הישרה. ככה הקדוש ברוך הוא מדריך את עם ישראל בדרך הישרה, אבל לעתיד לבוא, אז כמו שהרמב"ן כותב בסוף פרשת האזינו, גדולה השירה זו, כן השירה הזאת הבטחה מבוארת בגאולה העתידה על הכורח, על כורחם של המינים. לא ישבית זכרנו וישוב ויתנחם ויפרע מן האויבים בחרבו הקשה והגדולה והחזקה ויכפר על חטאותינו למען שמו. אם כן השירה הזאת, אומר הרמב"ן, הבטחה מבוארת בגאולה העתידה על כורחם של המינים. גדולה השירה הזו שיש בה עכשיו ויש לשעבר ויש בה לעתיד לבוא ויש בה בעולם הזה ויש בה לעולם הבא, הכל רמוז בשירה הזאת. ולזה רמז הכתוב שאמר ויבוא משה וידבר את כל דברי השירה הזאת באוזני. את כל דברי, מה זה כל דברי? להגיד שהיא כוללת כל העתידות לבוא והיא קטנה בדיבור. תראה פסוקי הפרשה קטנה מאוד, היא קטנה בדיבור, אבל תדע לך שיש בה את הכל כולל. ואילו הייתה השירה הזאת מכתב אחד מהאחוזים בכוכבים שהגיד מראשית אחרית, אז כן היה ראוי להאמין בה, מפני שנתקיימו כל דבריה עד הנה, לא נפל דבר אחד. ואף כי אנחנו נאמין ונצפה בכל לב לדברי האלוקים מפי נביאו הנאמן בכל ביתו, אשר לא היה לפניו ואחריו כמוהו עליו השלום. זה דברים של הרמב"ן, שפרשת האזינו כוללת את הכל, וזה שירה, גם כשאנחנו רואים לפעמים דברים שהם לא כל כך ברורים לנו. אבל צריך לדעת שזה, בהתחלת הפרשה כתוב, הצור תמים פעולו ככל דרכיו משפט, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. לפעמים רואים דברים שלא כל כך ברור לנו. אבל תדע, שאם אתה מסתכל על הדבר בשלמות, הצור תמים פעולו, כשתראה את תמים, אז תדע לך, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. לפני שנה, ככה בימים האלו שבין כיפור לסוכות כמדומני, היה איזה יהודי בארצות הברית
שהתעסק עם הסוכה שלו ונפל, אז הוא התפנה לבית חולים. כשהוא שכב בבית חולים, אז לידו שכב רב, לא זוכר את שמו, מבוגר, ובא לעודד אותו, את זה ששוכב לצידו. אמר לו, תדע לך שכל הנפילות וכל מה שהשם עושה לך, גם מה שנראה לך נפילה, הכל לטובה. אז הוא ככה מהנהן בראשו. אמר לו, אבל אני אספר לך מה שהיה איתי. סיפור חיי. הוא מספר לו שכשהוא היה צעיר, היה בחור. אז הם הצליחו, הם היו בשואה, פרצה מלחמת העולם השנייה, ואז הם הצליחו לברוח לכיוון שוויץ, כמדומני. שישה בחורים הם היו שם. עכשיו הם הולכים, בלי תעודות, בלי כלום, בזמן המלחמה, יתפסו אותם בלי פספורט, בלי כלום, ישר מעמירים אותם לגבול, ושם יתפסו אותם החיילים הגרמנים. אז הוא אומר שהם ממש נבוכים, לא יודעים מה לעשות. ראתה אותם איזה גברת אחת, קלטה שהם מסכנים, הם מחפשים מחסה, מחפשים מפלט. אמר להם, בואו אליי, אני אסב אתכם לבית, אני אדאג לכם. אומר, ישבו שם שישה בחורים, והם מחכים, היא הלכה אל הקשרים, דאגה לחמישה פספורטים. אז הם באו לבית, היא באה לבית, ונתנה להם, לקחה מהם לפניכם את התמונות שלהם, סדרה להם חמישה פספורטים, מזויפים, אבל כשאתה מסתכל, זה בסדר, נראה, עובר לסוחר. אומר, אני הייתי הבחור השישי. והיא נכנסת לבית בשמחה ואומרת, הנה, הסתגתי לכם חמישה פספורטים. אומר, היא מחלקת, ואני לא קיבלתי. ישבתי ובכיתי, ומה יהיה איתי? ואיפה אני אלך? ומה אני עכשיו יהיה נעב ענב? אומר אלה החמישה, ישר יצאו, יש להם פספורטים, עכשיו לא מפחדים משום שוטר, שום חייל, מי שיתפוס אותם, שאתם רוצים לו, הנה פספורט. הם יצאו, אומר, ואני נשארתי מיילל שם. הם יצאו לרחוב, תפס אותם שוטר, תראו לי פספורט, והם מראים לו, הוא היה לו עין חדה, הסתכל, קלט שזה מזויף. הוא אומר, את חמשת הבחורים האלה הוא זרק לנהר, והם טבעו שם בנהר. אומר, ואני שהייתי בלי פספורט, אתה רואה שאני נשארתי עד הגיל הזה. אז אתה מבין שגם מי שמקבל סתירה כזאת, והוא לא קיבל פספורט, והוא בוכה, והוא חושב, מה, אני עכשיו אומלל. אתה צריך לשמוח, אתה צריך לרקוד. אלה שקיבלו מה שהם חושבים שהם קיבלו את הצלת חייהם, הם צריכים לילל, הם לא יודעים לאיפה הם הולכים. הצור תמים פעולו ככל דרכיו משפט, כשאתה תראה את התמונה בתמימות, בשלמות, אז תבין שאין אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. אנחנו נמצאים בימים האלו שבין כיפור לסוכות, הימים האלה גדולים מאוד. כשבן אדם כתוב לעבדי, המלך והאמן ישבו לשתות. כשהאמן והחשברוש עשו את העסקה, והאמן שקל את 10,000 כיכר כסף, החשברוש אמר לו, הכסף נתון לך והעם לעשות בו כתוב בעיניך. אז האמן הרגיש שהוא עושה את עסקת חייו. כשבן אדם עושה איזה עסקה, העסקה עוד לא יצא לפועל, אבל הוא בטוח שהיא תצא והיא ממש תסגזג והכל יפרח לו שמה. אז הוא מבסוט, הוא הולך ישר למסעדה, הוא אוכל טוב, הוא מבסוט, עכשיו הכל בסדר. זה הזמן שעכשיו אנחנו נמצאים בו. אחרי יום הכיפורים, בת קול יוצאת ואומרת, לך אכול בשמחה לחמך, ושתה בלב טוב ימיך. כתוב, היום הראשון לחשבון עוונות, זה חג הסוכות. הימים האלו זה ימים נקיים, זה ימים שאנחנו ניצחנו. הייתה לנו מלחמה, הייתה לנו כזאת עוצמה גדולה של הימים הנוראים. עברנו ברוך השם, נחתמנו לחיים טובים מול שלום. עכשיו אנחנו, הנה, מגיע לנו שבת הזאת, שבת גדולה, שבין כיפור לסוכות, שבן אדם יכול לשבת רגוע, הראינו את הלחץ, וואי, ראש השנה, עם כיפורים. לא, אדוני, אתה רגוע עכשיו. זהו, כמו שאתה הולך למסעדה לפני, אחרי שחתמת עסקה טובה, ככה גם עכשיו. זה הזמן. שנדע שאם בנים אתם להשם אלוקיכם, שבן אדם הוא תחת מחסה של הקדוש ברוך הוא, תחת ה... זה כמו שאמרתי שבוע שעבר, שהחתם סופר אומר, מלך עוזר ומושיע ומגן, ביום הכיפור, בסוכות, חג הסוכות, אז אנחנו נמצאים, ועם מינות החבקן, אנחנו משוחחים בכנפיים, תחת כנפי השכינה, פר יהודי, וזה אני אסיים, שהוא אומר, הוא היה במחנות ההשמדה, ושם ישמור, שם היה את דוקטור מנגלה, שם רשעים מרכב, מה שמו וזכרו, והיה לו שם, אומר, היו מניחים קרש, והוא היה מעביר, ככה הם היו עושים את הסלקציה. הוא היה מעביר, היה קרש בגובה מסוים. מי שמגיע עד הגובה, אז שולחים אותו ימינה. שולחים אותו ימינה, זה למחנות העבודה. מישהו נמוך מזה, שולחים אותו שמאלה. הוא אומר, שם אין מה להתבלבל. אנחנו רואים בצד השמאלי, ארובות של השן, אנחנו רואים, אין, זה מוות. מוות מיד.
הוא בסלקציה הראשונה, לקחו אותו ימינה, מחנות העבודה. תוך כדי, אז תמיד היו עושים עוד סלקציות ועוד סלקציות. אומר, ביום אחד, העבירו אותי עוד הפעם, וכנראה שהקרש היה קצת גבוה, אז הוא לא עבר. אז אמרו לו שמאלה. הוא פנה שמאלה, אין מה לעשות. אומר, אבל הרבה אין מה להפסיד. ואם אני אברח וילך ימינה, אז יארגו אותי, גם ככה הולכים להרוג אותו. אומר, בהזדמנות שהוא שם לב ככה שאף אחד לא רב, חתך ימינה עוד הפעם, ברח. הוא, הרשע הזה, היה לו עוזר, והעוזר קלט. רדף אחריו, בוא הנה אתה. אמרו לך שמאלה, למה הלכת ימינה? אומר, אני הלכתי, לקחתי את הסגולה של רבחיים מוולוז'ין. רבחיים מוולוז'ין כותב שבן אדם מקבל על עצמו את ה... אין עוד מלבדו, שבן אדם את הידיעה הזאת, שבן אדם מקבל את הידיעה הזאת במחשבה והוא לא מסיח דעת, שאני נמצא עכשיו תחת השגחת הבורא ברוך הוא, אין שום כוח בעולם שיכול לפעול נגדי. יהיה מי שיהיה, אני נמצא עכשיו רק תחת השגחתו של הקדוש ברוך הוא, ואין כוח בלעדי בלעדיו. אז אומר, ואני כל הזמן חושב על זה וחושב על זה, הוא מוליך אותי ככה, ואני מגיע אליו. ואז הרשע הזה אומר לו, לדוקטור, הוא אמרת לו שמאלה, הוא ברח ימינה. אומר, שהם כשהיו שולחים מישהו שמאלה, אז הם היו מוחקים לו את המספר. שלא יהיה מספר לבטלה. לפני, כל אחד יש לו מספר. אבל זה רק בעבודות. כשהוא הולך שמאלה, מוחקים לו. אז אומר, הנה, אתה רואה, מחקנו לו את המספר. או שלחנו אותו שמאלה, הוא ברח ימינה. אומר, ואני כל הזמן חושב, אני נמצא תחת השגחת השם יתברך. אז הוא אומר, מסתכל עליו, לא, עזוב, שלח אותו ימינה. מה, אבל לא הלך שמאלה? שלח אותו ימינה. ואז הוא מראה את היד שלו, הוא אומר, תראה, יש לי מספר מחוק, ותחתיו יש עוד מספר, מספר חדש שעשו לו אחרי שמחקו. לדעת שמי שנמצא תחת השגחת השם יתברך, גם מי שכבר היה, לא רגע לפני המוות, הוא כבר היה בתוך המחנות, בתוך המוות, גם משם יד השם יכולה להושיע, וזה החג הזה שאנחנו נכנסים, תחת השגחת השם יתברך, מוגנים, כל החג הזה זה רק, וימינו תחה בקני, אנחנו נמצאים, הסוכה, כולם עשויה מטירופי שמותיו של הקדוש ברוך הוא, החג הזה חג גדול, יהיה רצון, שהקדוש ברוך הוא ישפיע עלינו שפע של טובה וברכה, נזכה לכם את חג הסוכות, בקרוב, בעזרת השם, בירושלים הבנויה, סוכת אורו של לוויתן, הקדוש ברוך הוא יקים את סוכת דוד הנופלת, כל השנים רבות, נעימות וטובות.